那那那那那那。שלום לכם ילדים, ברוכים הבאים למופע של לאב דיגי, דרכון של דמויות הפעולה והקולנוע. היום יש לכם עוד פופ נהדר וחמוד שקניתי היום בקומיקס וירקות. יש לנו כאן את E.T. The Extraterrestrial, ואני יודע את זה כן ולא כי קראתי כאן מאחורה. כתוב כאן צ'ורס פוצ'קה. לא משנה. פה רואים אריזה סטנדרטית לפופ, פה נקראת E.T. E.T. T.X. The Extraterrestrial, ולמעלה אין כלום. מאחורה יש גם את הדמות של אליוט ואחותו גרטי. אם לא ראיתם, אם לא ראיתם את איתי, אני רוצה, אני אוכנה, תגידו שלוש פעמים את השם שלי ואני אבוא אליכם לסלון. אז אוכלתם! שם לא, אבל צור לי, אתם צריכים לראות. ויש לנו אותו בחור. הללויה. הללויה, הללויה, הללויה. טוב, אבל יש לנו את איתי מחוץ לאריזה. אם עשיתי איזה סרטון לפני הרבה זמן, סרטון שבו הסברתי על איתי עצמו, אבל הנה שיעור היסטוריה קצר. איתי היא הסרט בוים על ידי סטיבן שפילברג, מוסרט משנת 1982. הסיפור שמספר על איתי, החייזר החמוד, נראה לי הוא חמוד, אולי הוא תיגע. לא יודע, אני מאוד אוהב אותו. שפוגש את הילד אליוט ומפלים להיות חברים טובים. אליוט אחיו מייק ואחותו הקטנה גרתי שמחביאים את איתי מפני הרשויות כדי שיוכל לחבור לחללית ולחזור לכדור הארץ. הסצנה המפורסמת ביותר בסרט הוא הקטע שבו איתי נוסע על אופניים ומתחילים לרחף ובאלי. רק פרט קטן שלא ידעתם על הקטע הזה, היה סרט של פנים שקראו לזה נס במילאנו, קטע שבו היה שם איזה יד שיכל להזיז דברים בכוח המחשבה. ככה רואים? אני מזיז את זה בכוח המחשבה. אז הוא גם למטטי חובות לעוף על המטטים. זה מבוסס משם, רק עשו את זה עם אופניים. איתי עצמו, אפילו יודה הופיע בסרט של איתי, נחמד כזה חמוד. בואו נעבור קצת על הדמות. קודם כל, זה פופ, אין ספק, העיניים הגדולות, הראש הגדול והגוף הפיצקי. הוא מאוד דומה לאיתי בצורה שלו, כי זאת הצורה של איתי, העיניים מאוד. כאלה יש לו את האף הקטן והמתוק הזה, יש לו חיוך שמח וכל מיני קווים כאלה, והם דברים שזו יציקה, זה לא צבוע, וזה מה שטוב. בהצללות גם קצת יש כאן, או שאולי זה בריחות קטנות כאלה, כן, זה קצת. לא נורא, יש את הצוואר הזה של איתי, יש לו את האצבע שנדלקת. בואו אני אדגים לכם. הלו, אני חי. הללויה, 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 הללויה. שלא לדבר על הציטוט המפורסם של איתי. איתי פאוד האו. כולם מכירים את זה. הגוף הוא הגוף של איתי, הוא קצת שמנמני קטן. ואת הידיים המאוד מאוד ארוכות. לקט שם, והיד שם אפשר לעשות כזה את הנגיעה. זאת שהייתה בפוסטר. יש לו את האור ועומת בטן זהו. טיפ טיפה מרושל, לא ממש נחמד, אבל טוב בסדר, יש כל הקווים, הרגליים הקטנטנות שלו שהוא הולך עליהם, ודי קשה לו ללכת, בוא נשים לו משטח. כולם אוהבים את זה, אפילו מושל. מבחינת יכולות תנועה, הראש יכול להסתובב וזהו, זו לא הדמות בבל הט רגילה של איתי, זה לא דמות רגיל הולד של פופ. בעיקרון הדמות הזאת היא מאוד מאוד חמודה. הגובה שלו, איפה הסרגל? איך הסרגל שלי? הגובה הסטנדרטי של פופים הוא גובה של איתי הוא כ-3 אינץ'. הוא בכלל לא השתלב עם החבר'ה האחרים שיש. איתי מאוד חמוד, ממליץ לכל מי שאוהב את איתי, גם לטופ גיקר רבי יש כזה,
מאוד ממליץ לכם את הדמות הזאת, הוא מאוד חמוד. ועכשיו יש לי הפתעה. בכל מקום צבי ירקות קניתי גם את המחזיק מפתחות החמוד הזה של המעניש. בסדר, אני גם אסקר את זה עכשיו כאן. נחמד כזה. זה סיפור שאני עושה לשניהם. ככה, מפתחות, מוציא אותו. ויש לנו כאן מחזיק מפתחות של המעניש. אגב, אם זה היה בגודל טבעי, אז זה היה מאוד מאוד יקר, למרות שהיא סוג של... זה האמת היא, זה לא כל כך אקסקלוסיבית. זה לא אקסקלוסיבית, אם זה בגודל טבעי זה אקסקלוסיבי וקשה להשיג אותו. נראה, המעניש, בטח אתם יודעים מי זה. פרנק קאסל, שהמשפחה שלו נרצחה בידי כנופיית מאפיה, החליט לתת לנקום את נקמת המשפחה שלו. יש לו את הסמל המפחיד, ואני אפילו התחפשתי למעניש בפורים לפני שנה. היו כמה סרטים של המעניש, היה את המעניש בשנת 89 עם דולף לונגרן ששחק את איוון דרגו ברוקי 4. היה את של 2004 שהביא את הסמל מאוד מפורסם, אבל הוא היה די נחמד, ואז ש-2008 היה ממש מסוים, ממליץ בחום, הוא מאוד אפל, כמו שהקומיקס הוא קורא. אגב, הפיינט שהופיע בראשונה בקומיקס של ספיידרמן, כן. טוב, אז זה בעיקרון מחזיק מפתחות, אפשר להשתמש בו מאוד בקלות. השיער שלו שחור, העיניים גדולות, הראש קצת בבל הד, ממש כי זה מאוד מאוד קטן, ואז אין כאן ממש תקפיץ, וגם מחזיק מפתחות מאוד. הוא גם, מבחינה הוא יכול גם קצת סובב, יש לו כאן את הסמל, את האקדחים הכסופים האלה, זה ממש צפייה די טובה על האקדחים, וזה מאוד מאוד קטן, פעמים, וזה של המעניש, מאוד מאוד נחמד. אז כאן היה נדם מהופעה של אבטים, כי אם אהבתם תלחצו על לייק, אם אתם עדיין לא רשומים, ואז יהיו מודעים על הסרטון הבא שאני אוציא, מחר, כנראה. אני הולך גם לעשות את הסרטון של האחד והיחיד. מחר יהיה את הסרטון שלו אחר. והיום ומחר יהיה את הסרטון של פרדי קרוגר. אז תהיו מותקנים לערוץ, כי הוא כנראה יעלה היום. עד כאן המופע של לאב טינקיט. תודה שהייתם איתי, ונתראה בסרטון הבא. ביגו.